זה גם טוב. כן, זה גם לא רע. לא, לא, לא. תן לחשוב, חכה רגע, אני חושב. תתחיל מהתחלה, תגיד לי מתי זה של יוסי? אתה רוצה להגיד משהו ליוסי? עזיב אותו של יוסי. לא, אבל לא יכול שיצא לי. די, קל לי שם. יגיד, אבל לא עכשיו, יענו תקים, אני רוצה להגיד, לא באחר, אני מחוק את זה. יוסי זה הטוקי שאני הכי אוהב. תתקע לי את זה בפרצוף. בוטי, תתקע לי את זה וזהו. תכניס לי את זה באף. לא באמת. אני אכנס בך. את יצחק. אני גורם לדברים יותר מהירים. זמנך עבר. יאללה, לך, לך, נו. לך מפה, די כבר. טוב, חלאס. תגיד לך, זה קוד לכתוב משהו? בהצלחה. היי יוסי. בהצלחה. בהצלחה. יוסי, לחיים בהצלחה וצ'יק. תעשו כדי שלום יוסי. אנחנו הכל פה קצר. יוסי, יוסי. אז יוסי, בתור זקן השבט, חבל שאתה הולך, למדתי הרבה, ו... שב! אני צריכה... זה... זהו, לא יודע, תפסיק, אל תפריע לי. מזל טוב. אה, זה לא זה. כל זה אתה מצלם? אין מילים. נו מה, עוד פעם בהפתעה, נו מה אני זיהר איתכם? אחר כך, לא עכשיו. יוסי זיני? אני לא הספקתי להתכונן רגע. אבל לא זה נכנס. זה לא, הכל נכנס עכשיו. יו, רציתי להגיד לכם שכאילו יוסי, גם בצור מנהל, גם בצור בן אדם, כאילו אחד הטובים אם לא ה... אני לא מבין איך אתה הולך. בלי לפתח לנו את הטיים קונטרול שאתה חייב לנו מ-2005 בערך. קאט. נינט, יש לך משהו להגיד ליוסי על עזיבתו? לא? So basically Yossi is number one, numero uno, la mejor, en todo mundo no hay una persona como él. This is some movie that we are taking for Yossi. We are fighting and there are some kinds of nudge people in here that... okay. Yossi, we go way back.
אני אגיד לך מה שג'ק אמר לקים כשהם נפרדו. I want you to live your life. בהצלחה, אני אוהבת אותך ונהיה בקשר. אפשר לעבור. להמשיך? אנחנו נתחיל לעבור. הלו. שלום, רוצה להגיד משהו ליוסי שעוזב? זה עצוב, הוא אין עצוב. רגע. פייס היר. אז וידאו לך. אוקיי, סומן אלס. אני חושבת שזה קשה פה, אמת. יופס! בשמי, בשם צוות העובדים, בשם ההנהלה. יוסי, רק רציתי להגיד שאני... אני רוצה לאחל לך. אני מאוד מקווה ש... ואני משוכנע ומאמין שאני באמת בטוחה. ובים טובים. יוסי! הדבר היחיד אולי שאני חושב שעשית בו טעות. והדבר אחד שאני לא מסכים איתו. באמת? נצטרך למצוא... אני חושבת שיוסי עשה בחירה מאוד לא טובה שהוא בחר בקייקים. בטח שיש לי משהו להגיד. קצת מגוון בתמונות. החולצות הצבעוניות שאתה כל כך אוהב. יוסי היה... יוסי היה... זהו. יוסי, שיהיה לך... מהצליחה בעבודה החדשה. יוסי, שיהיה לך בהצלחה נעימה לעבודה חדשה. סמק, מה המספר של הקבלה?